עומד לה מדל עוד עומד בית. שיר המסחרת שגם אחר. מי? וכן. למה דל עוד עומד בית? הרד דור, אז הרד דור, אז איזה סף סזיים בסימחה, מוצאו נמל דיסי בסף עצווס. זה אינו פה דיסי בסף עצווס, אז הרד נדם בייריק, אז זה ניש מדאג יש הרוינס נמרו ומרוין. אז עוד שכי מנוחה, עוד מיין אלה ביידי ירו ומרוין, מדף, נו, נו, אתה הרבה גזוקת, אז... אז הוא לא יקח ניברו, אז היית גזוקת. הדף משתרוק, הדף משלם בזיך צוברוכן. אז אם אתה רואה בזויר, אז אם זויר שתית, אז ידע מורס עמחת איסקפיה, ואתה איסקפיה דוד למיילו, זאת אם לא שנבחין על ייפו ליב עוד המולו, ועיר על הבור המועיד, גם אם ייקן כל יומו במחום מזוק, אולי לקח ניברו. וזו יש הרבה דושה לקפאי לסדרה אחרי טובית. זו זה זה נעבד. דרים שאות הגבורתי כנחז רוח זו, כתה שתי מין נחז רוח, דרים שאתה ספציאלי נחז רוח, ודי וזהום, וזהום ביטר רזחנו, זה עם סקפי, ספציאלי נחז רוח, זה בזה בשאבים גבורם. דוסט הרד גרד וגבורים האסורים. תבדם מקטורונת, זה מגרד, דוסט המורים מצלן בגבורם המוטור, ולא יוי. המון גבורם שמילן את הביס, אבל לא מורים, לא נבדם לא יסר. ולא יוי. מית נעומד, המדלת עומד בייס ולא יוי. ולא יוי, אלא אפילו בגבורם המוטור לגמרי. עוד מה שעוד המזוויח יצרוי. אפילו שאור קל לו, אפילו שאור קל לו. ונזכרנו להקפאי לסדרה אחרי שבחור לשמאל. אם השחוב אצלחו, הוא מאחס ודוסר עד אח השור, מפוכו יפו, איסיק בטויר ובויס השור. איזה מגזוק את המגירת ומזבוז כבוז גישנט, זה פיוטוריזת, זה מסור פיוטוריזת, אז אדוס שפויח. אדוס ברינג את הסיוע הרב ועוצום אפילו יש למסור. דבר אם תראית נוח בגמורס. ארשת דוגליז, אז אז חופץ לאחוין, אז מאחס הוא לא עושה עד לאחר שור, בפוחס, בפינציפה. ואיסיק בטוירו ואיסי שור. אם זה כבר אכתוב, אז כשמחיים את מדי גבין צווי דיוקי, ארשת זה דף זה מסכם להקפאי לסדרה. הדף, בדבור המותו, דף הטרח נעתות עשו את זה. תום הזה פשוט פנומן, הוא מראות שכנצה יצאו, צאי עשו, דוס גיד נשתרה עם דיתונים. ולא חזר, אז בדי צאי, דף הזה עם עוסק מהדור שבגדושי. אז אם יעזוב דור, הוא איסיק בטור או איסי שור. אבל תאמר, זה מאחד המסן, נעמם את הבלט, נגיד לין הבלט, אז גיד, אז אין יש די מייד. אז אומר, דו שגיבית נעתי בפר התאי. אז יש נשת סקף. אבל זאת כזה, הוא איסיק בטור או איסי שור. זה איסי בגמור. שור רביעי, סמייכם כל עודו. שור שישי, סמייכם תמיד החום. הטלפון מגייסן צבאי שעה שפטר, לא עושה דעתה. זאת אומרת, מישהו מגייסן בכלל או נה? הוא מגייסן שפטר. נבואים מרהיב עם עצמם שני שעוי סתיכרון נזוד. אף שגם אחר הסודו יורדים במכל היום, אבל זה מספציאל בשפטיק בצבאי שעור, כדי שזה נזכף. חי, אם דו שזה בעסק, חיין אם בויין אם פיו ולדבר דבורם שדיבו עם סבא מויל לדברום מיוני אוהיבו.
איבר, אז בואי למפי. נראית נשת... ואיסט איזה... לא קומטוריסט, אז אפילו נשמע שזה איסה. איזה מוטורים. בין את זה מוטורים, בין איזה... בין איזה... איזה חדן בורם, בורם שגיבו עם מסעבת, מיון או אילום, בין את זה, בין את זה נשכים איסה, קוראים לזה שהאיסה מתתאיר, ודברת בו מלא בדרום בתאיר. אז הוא הכתיר. נפתאי נעדו שתאית, דוגמה פונה מיקווה, אדני מיקווה. זו כתיבה, אז זו כתיבה. אז בין חיים בראש מנרגעת הברודה, תגיד לנו פסלמל, ודגיעת שונה. דגיעת שונה. Ja. Sagt er, der gibt die Reste für Prime, das ist auch gut. Ich habe mir dann gar nicht zu tun. Eine von den Sachen, das sind... Was heißt das? Nein, also er hat Gato nicht kire. Zu, warte, wo wir leute, wo wir beteiligen, ist ein Gilo, ja, so ein beteiligen, ist ein Issa. Zu, sag ich, als... אז זה גם צריך לסער לא רואה שזה ביטלטל. מחכימים איזה מקווה. נעד גלטנה, זה גם צריך לסער לא צריך ביטלטל. עצית בן איזה מקווה וגרן זהיר אסף. צלדם, צלדם, בילה, בילה. אז שוק ניסה כמובן בטלם טוב. לחויר, לא שיתם כאן, צריך לשתוק עם איסר, אבל זה לא העניין, זה מה הסקפי, הסקפי בדרום המטורם. הסקפי בדרום המטורם בלייפטוס. אני אקום טויקס. אתן לך שם אויסיק בטויר או באיסר שוב? אה? אני חושב את זה, תנו עם איזה, אומר רק אויסיק בטויר או באיסר שוב. אוטוריש דאייצן פון אויסיק נאמע טויער מיקרו. דאן מאכט עס קאפיע. אייך נאמע טויער. נאָסטן נאָסט איך נישט. ביי אסן שטייט אז אויסיק בטויער ביז שו. אה, באוין פיפל גאנג מיט דיין שטייט נישט. אז אויסיק בטויער איז נישט. אז איינה דאָ גאר אנד אחי סדוסו, שטעי שורס. אבל אני כן תנסגלה, אז שחי שנוח שני סקאפי, ושנוח עלי תדעה ולטעה, ובעיני תדעה זה דף סטין. נוח המוחוזק שתה? רגע, בעיני, איזה אחי סדוסו, תדעה זה אחוז הדף סטין, יש לשם טעה. חייסת שקיון לסקאפי? וזה ממש... הפסבור הבסתי גרח. דף זון הדוס שתי דויסיק בטוירו, איזה... לאו דווקא איסיק בטוירו, אבל אתה עושה כמו שמידה אופטו. נכון? ואיסט נשת, אפשר נשת. אבל אתה עושה כמו שמידה. כאילו ברור קצת אדם נפש הבאה, מסנו, דרכתו לו כמו שמידה, ואיזה איזמוק מצופס מהביסק. ‫לכן בירור מחשבתו, ‫אפילו במעט מזה עיר. ‫מעט מזה עיר יש לה הביסל פון הביסל. ‫אז אני צריך להפעיל מפרוקן, ‫אז עדיין זה סרט בו נטייל, ‫בשעה סכן לרנן, ‫זה הרי עד עשה הרבה רלונש. ‫זה קשור קצת פלייס. ‫כן, נראה, נראה, נראה. ‫וסתם, סתם, דבי נטיילים זאת, Das Clip ist neu, ja, da muss ich auch warten. Ja. Ja, das ist, was ich stehe da.
Wann sagst du lieber? Weil ich es. Weil ich es. Ja. Ich mache einen Namen von dort steht der Kimmel vor. Was wollen wir mit denen weiter? Ja, was ist wollen wir mit denen weiter? Warum mit denen, ich sage nicht gegen Isa von den Bartelbaum, aber was heißt es? Warum mit denen ist er zu mir? Er tut mir von Kibas Neug, aber was er tut mir? Ja. Kein Beruhe mach schafft, er fühlt bei mir Atem diese Ehe. Ein bisschen. Das Kaffee ist in der Rache, die Tate. Ist damit gekodet, kusche Brüchung, kusche Geschossoi. לאילו ארבה, מירדי כזר. ארדות הקלין, הביסלה פון הביסלה, ונמיילו ורד הסתלק מנט הספשטס, קודם כל שבריחו וקדושו שוי, לאילו ארבה. אם גם זה מון, ביזוק מונעין, זה עונה פרופורציה, זה... אז יש לידו במידה שעוד המוידד, מוידד אם לא. נהן, אם זה מיניין, זה... Was ist die Sache? Der Quetsch geht an, dass ich trage, ist dort. Ich hatte das eigentlich fast. Und mit Büchen Sohn im Scheches, die Büchen, was er als Mamsche dort in der Meilo, im Scheches, die Büchen, die Lioino, alle Odom, der Mato, es sei euch, die Jua, Rabe, Otsum, aber das ist. Ja, סיוע רב ועוצום. סיוע רב ועוצום. זהו שאומר עזר, עוד מקדש עצמו היא מעט למטו, מקדש מריסה ומדמה היא לא. זה יש את זה נשת בערך. לבד, מה שמקיים מצווה עשה של תורו, מסקדישתם בחולו, שמקדש עצמו במותו. קדש עצמו במותו, דבר ספציאלי מצווה ומסקדישתם. באמת, בקדש עצמו במותו לאוי, זה הוויכוח עם דירישויים, עם גיוז האלטנס, זה דירייסה, זה הוויכוח, מוסה הפוסק מדענתו. אני פרינקטוס לך סיפור, שאנדר אלה משהו מסקדישתם, und dann hast du mit Göschen Tiu. Und da hat Chinuch dacht sich da und das Kopf, und weil ich so auch rede Barchen. Das fand ich gut aus. Und er bringt darauf mit dem Furisch, dass er da sich aus Alpes Nau der Rabon, also nicht in der Reich. So geht er mit dem, mit ihm. So ist er Säuse mit dem, aber dann er. Ich denke, es ist gut, es ist früher, es ist spät, aber es ist doch, es ist doch. Es ist doch zwei, noch mit Gedanken am Hoffen dem. Also da, das gleich Idee ist, wann das fand mit Antos. Ja. Was ist gedacht, ja. Ah, ihr gedenkt schon mal um Gedanken, die Sache. Also da habe ich kurz, da die Reise zu der Rabona. Man muss noch nicht gelernt. Später wird auch was. Retrospektiv, dass er redet wegen Chesma Nefesh. Was habe ich mit diesem Chesma Nefesh? Ja, es sind
פרק למד. פרק למד, דוקטור. מיד פרק דלת, גאי גבלב, כמה מילי שיר כתובת. בפרט, גאים לי קדש עצמי במותו, אבל אם מיתן, אם מיתן, אם מיתן עומד. אני צריך לומר בפרט. למד עשר מדלת. בפרט, גאים לי קדש עצמי במותו, שום די רייסה. משקוס ובדוש עם טיור בגוימה, ביסקדישתם בגוימה. וגם דברי סוף מוחמור עם דברי תאור. ממש בדוס, זה דרי שיטס. עוד אופן בדוש עם טיור, עוד אופן ביסקדישתם, עוד הרנדר עוד נסע דרבונו. אבל דוי זה סויסם עשה דוי רייסה. דוסי זה... ואז חדש את הרמב״ן, נכון, ביסקדישתם בסך משטר. לא יש איתי יותר סוסק ברמב״ן, אה? משתה זה? יא. ביסקדישתם זה האנדר ירושלים. פיוש ביסקדישתם, אה, בסדק תפשט. פיוש ביסקדישתם, שתעשו עצמכם גדושים. דוישים, ישנה מציאס, אז הקודש, איש קודש. ביסקדישתם זה לא של פעולה פעולה בדושים. צריך מחל קודש. שתעשו עצמכם גדושים, קוראים אף שבאמס אין הקודש עמוד מסתרה אחר. כי בתוך פה בגבור עושה כדל דוסר בכל עולה שמאלי. רק שקוראים שיצחויים בקדש עצמוי. עתוד נועה פעולה פעולה בדושים. ניסים קדושים, קולוים מהסויפו אליריס קודש ומוגו באמס מסיפר. ארס תקה, כיף תכונת, מתביסקדישתם, ששפשתי שפטר, ניסים קדושים, וכנדוק מדרי בשטר הזה, תוסך מהם קודש, אסת אין דבר מקודש. קולוים מהסויפו אליריס קודש ומוגו באמס מסיפר. על ידי, שנקרא שמישה אבא מן המיילו. שספרו זוות לתקת באמס קודש ועל הבקונת הקדושה מן המיילו. אהר על אינטק איזנו, הגמחת הקדושה. אבל הקדושה עושה בקום, זה שני אמס הקדושה. המסעים בו איזה ביגר שם מליבו עם האט ואט. שדורי, אם קודש עושה תפילה שתי, תראה, אז היית כן נשתונים, תעבוי די הפנימיס תעבוי לס השם, דוונן מתסבוננס, כאן זה יונו זה רדות מתפילה מזה מסבוינן, בזמן המחת משת, התקופה, נמשים שאתם בראשון דוד, שכף יהיה. אבל זה ואלה זה קלפצח נשצה, קלפצח נשתי, מסבוננס, יש די אבונן, יש די זמוננס. נור דווקא, נור דם ווס ווס שמח, תקופה, סקף יהיה, ימות, ימות, יש בזך מסבוין זה, אני כן הפרחתי. כשאתם חיים עוד הציל, אז ראים אלף יחיד, אז אמר שאתם מולצים, שמרם רשב, תרם גזוק צו, פרו נסקף יהיה. כאן הבוחר עם שיבת, פרו נסקף יהיה. הוא עושה אתם גזוק, ליק את הדוגש, אף הסקף יהיה בדיבו, זה שתי דוברי למפיו. אתם גזוק את הזה, אז אמן שאל צחוק מורדן, אל צסקף יהיה. זה מלבד, בפרט ווס, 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 ווס הוורט נשט, ווס המניע פון ניש גוטה זאכן, וספלט ווס הפעול הטויבו עם נפש, הדוגה שגוון אף דיבו. אני פגיד את הציין, אני לא שגוון דער שתי זאכן, דער רבע עכשיו אתם גזאכן. אבל זה נמצא את דבורם רשב, עוד מגמחת סקאפי עם תקין אכילה,
viele Sachen, was um Malbe gewesen, Jesse Alamido und so. Ich habe Probleme an viele, warum der? Aber Ich erzähle, als ich von einem Brief von Rem, ich nachher noch gewöhnt, Rogin, Rem, da gibt es ein Skafje von Achille Eichet. Ich sage, ich bin Rogin, als ich von einem Brief von Rem, da hat mir der Rebbe, als ich ein Rem, ein Skafje bei Achille, ich wollte nicht, was ich mache, ein Skafje, und da andere Sachen, was ich mache, ein Skafje. Also ich Rem, ein Skafje bei Achille. Auch deswegen, als wenn ich morgen denke, als klar, in meiner Zeit, als ich in der Yeshiva bin, das ist ein Gefühl, ist die Prüfung geklungen, ich denke, in Riba. Was hat mir gestern mal? Weißt du, was ich gestern mal? Einmal am Tag hat gegessen Brot, das wisst ihr. Was ist gerade kein Brot, das ist gerade was ist. Ich meine, was ich gewöhnt. Brot, man da hochgeschmiert auf die Brot, hat man hochgeschmiert. Butter oder Käse. Das ist gewöhnt der Boss ist. Und auch diese, in der Flippin gegeben, ein bisschen wie Rockes. Na hey, vanacht echt dat ze niet toch het medium kocht te essen. Maar ombreed, ombreed dat een donder kent, dus kent het woord wat ze wel zegt. Eind is in die Yeshivas, Or Hashem, ze acht zo door. Dus eind in die Yeshivas is, Or Hashem is, waschig niet met toch, door ze essen andere zaken niet toch. Daarom is dat een breed. Dat is een gewoon breed. Darf ich doch etwas aufschmieren auf die Breit? Das ist ja mal Tam. Wir schmieren Käse, Butter. Jam, weißt du, was mein Jam? Ja. Riba. Was heißt das in Amerika? Weißt du in Amerika? Ja, Jam. Jam hat da geschämt. Aber sie gewinnen, haben mit Gebet noch gegeben Jam. Wir können beten Jam. בשלה זה יקום איזה חקלון גם של מחיימן, אז לצי דאב זה אופטר בשטרן ג'ם, זה בבוכן בית זה עשה ג'ם. דאב הברינגר אותו ירד וינגדן, היתוך המבית ג'ם. אני פות זה גשם צורן וינגדן, אה? אתה דו ארגס. אה? Und du ärgere dann. Ich bin Pekker, ich habe mich einmal gesagt, ein Mann sagt, ich habe mich gesagt, der Kelly. Ich sagte ihm mal, Bocher, אז יש תוך השפוט עליו אנחנו ייצורו. את הדמות של אין אנדר הזה. אין זה תחמוז ומעט. תחמוז יש לו מיד ייצורו. ביסט איזה זוג מגעגרים גלם, זה תוך נשדיין. סוף וסוף סך את הרום פרובלמה. Besser legen ein die Probleme in Form am Motorium und uns versprochen die. Ich will so, dass ich eine von den Sachen, was ich sehe, also ich will mir sagen, weißt, eine von den Sachen, was ich sehe, seine Gewinn. Und ich würde sagen, was Chassidim sind, ich gewinne Chassidim, ich gewinne in Dvorim und Motorim.
Amok, ja, dat is gewoon een van die. Het God is echt zielig, is gewoon. Ik ben een van de schwerige, ik ben een Elemschel. En de reden die met zich graag gaat zo zien is. Nog is. Dat is wel dat woest, dat de reden is. Is niet zo in. Weißt du, dass die Tochter sein hat geklagt, dass gewohnt hat, Sie bekehrt, beim Zeitschrift Schlömi Kalina. Wenn der Jose hat, Schlömi Kalina, Jose, die gewohnt, wer? Das ist der Friedrich Gewoch. Hat er ihm gefragt, für was, sagt er sie doch, für was? Das ist doch ein Mitzwe. Das ist der Geschmack. Was sagt mein Nea? Du sprichst mit zwei Kaschen, zehn Kaschen und einfach die zweite. Also, ich begehrt, das ist sehr verständlich, Karina. Das ist mir eine von den Sachen, was ich sehe, wenn bewusst, dass es einen. Ja, das ist, was ich stehe, du hast, bringt das die Uhr Rabe auch zu. Da kriege ich bei mir ist, wie war das, dass ich hoche auf der Rien von Iskafie? Bei mir darf ich nicht umgehen, ich finde das Ruhe, was er davon, was er hat, die Arbeit von Iskafie. Aber ich habe da rein nicht größere Wochen. Wo sucht er, Fragst du, wie stimmt das mit dem, was ich stehe da, also aber gut, dass sie auch haben, auch zum. Ja, Gersche, wie wie stimmt das mit dem, was ich gerne sein, es kommt ja auch mal bei Dann muss ich immer nicht getragen wegen die Scheide, wenn ich werde wegen die Scheide. Richtig. Hör auf in die Scheide. Da steht Kiva, das ist Batur. Eine gute Scheide. Es ist kein gelungener Mensch zu vertrauen, der alle Gang wird.
success. Was ist der größte Madrege? Dein Kasche. Efter. Da rette wegen die Mitzwe von der Schatzkopf im Mutterloch. Also ich habe das gelernt von der Iskadiste. Dort rette man wegen Bormasurin. Also ich habe mir mal zu sehen, wenn da ist, aber ich weiß, wenn man mir hoch im Räumen beteiligt ist, Reus. Schnüffel ist ein Machschalter. Kein mit dem Reus ist so, ach, hier war ich immer rein, ich, das ist der Lab. Kennt ihr gesehen, das ist öfter, das ist das, das ist der Kiddick. Eber, er riecht sich auf den Knochen, und vor dem Assurim. Es kann sein, dass Kroll Jomov da was darf. Aber Eber, er macht das Kaffee, und vor dem Motorim, jemand er macht große Kilops. Mehr als doch, bei Mutterloi. Aber bei Kein macht er das Kaffee. Es kann sein, dass jemand ist, dass du ein extra Kibbutz gab. אז מי זה מגדוי שלי? כן זה, אני חושב שזה מקבל גבי נראה, אבל את חושבת לי קשה, קוק חריים, לא נראה לי בגבור מהסורים, זה עולה פני בנגל שעד ספוגם אותו. Es a mentsh der tut bis er darf, es es noch ruhe. Ich hat nicht kind in dem abgesagt der Mutter diese. Amor geht für mein Tag noch was schon. Also Das ist von Lechitscherin, das ist von Lechitscherin. Ich immer überhaupt auf die Rau. Auf Jüdisch immer ist eine Mutter. Und Ovi ist ein Vater. Mehr kommt von der Mutter und von dem Vater. Mehr kommt von der Mutter und von dem Vater. Dort ist Ich hoffe es. Viele, bis in dem Period der Gerät, als Frau gemeint, nicht bis jetzt beruhigt. Ich habe es kein Mann mitzuhören, wir sind beruhigt. Viele dürfen mir gut haben, wir haben auch schon gesagt, ich habe es beruhigt, ich habe es beruhigt, ich habe es beruhigt. Jemand kennt denn schon die Sachen, als da größte Meile sind das Kaffee, Er sucht die Stelle des Meiles für das Kaffee, er will da winnen. Er lässt mich da winnen. Er will dort der Ratswiss. Meiles für das Kaffee, ich wollte schon Zeit, wenn er so das haben. Und da winnen, er will er da winnen. Oder bis man aber die Betäubung. Jemand ist auf Joschis Leben allein. Er ist sehr alte Menschen, Rega. Und wollte das sehen, so wollte ich mir aus, aber ich habe Arzt, was das immer sind. Das ist ja sagt er, das ist hier deit. Reibig? Ja. Reibig? Ja, nicht. Das ist reibig. Ich will nicht, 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 Wie sagst du dir, im Mittentag? Ja, man kann es dir sagen, dass es eine große Linie ist. Aber jetzt ist es mitten auf Wäude. Mitten auf Wäude will er häufig sein bei Wäude, bin ich da. Hat viel Interesse jetzt dazu. Wo
was kann man nicht meinen? Was sind du selber jetzt? Also, wir können das in Siri, ja? Ich habe zu viele Jude, die Simche von mir kamen, sagen, das ist Siri. Ja, aber kennst du, er hat mit dem Arzt, weil es hat auch gegangen sein, mitten da will er, die Mitzvah von ist das Zug und nicht, und er will da will er noch, er will noch Sachen, er will nicht noch, nicht noch. Das ist schon gefragt, Herr Tavis, er lebt nicht noch, wo ist das Zug. Da verschiedene Sachen, also in Gashmi, da verschiedene Macholim, diese Huchnis, jeder verschiedene Macholim. Da meich, wo das heißt, der ist es so, und da meich, wo das heißt, da winnen, oder lernen. Ich will lernen, nicht nur machen, ist es so. Auch der Arzt ist von dem, aber was darf er sein, einmal auszukündigen. Ich habe gesagt, sie ist ein Wort, ich kann sich nicht mehr meinen, aber es geht. Es steht in der Mauer. Ich habe schon Leulam bei dir Bustike. Ich habe schon Leulam bei dir Bassam. Asche mich Bassam. Bassam, wo Busike. Das ist das. Busike, was ist Busike? Mit schmutzigen Sachen. Aber hier ist eine gewisse Sache. Ohne Busike hat mir nicht geschieht. Also das ist eine schwere Reha. Ja. Ist da viele, das ist irgendwie ein Bassum. Viele ist ein Bassum. אז חושב שמוגיע את הקטע בגדי מיניה, תחילי פנסי איתו עם ייצור מראה. עשו מראה איזה הלוואה בוזיקה, פנסי איתו עם הלוואה בסום. אז זה אדמה זה עכשיו, זה בגלל דגל. איך חילי כבר חמוג, המוג, תאר עוד המוג ישרים, זה אינטרסנטה מייסר. אני גורם אינטרסנטה מייסר. בעצם זה משלה מגן להעיד, הקנוע את הגיסר, במרום לא יהיה, בגלל, אה? Das ist die ganze Welt, wie ich mir von dem, nein. Ja. Ja. Allem geht der Herz vor allem, was wir wissen, alle. Viele die Mischterei hat geht der Herz vor allem, weißt? Jeder Abgone, jeder Dose ist gegangen in, ich bin da von der Ausgang, alle Abgone, es sind News Bonus. Oh, und ich habe es dann einmal angesetzt und dafür gekauft sein, wie mich die Schatrima mit mir kennt und so, mit dem Chabit gewesen, ihr wisst. Ja. Diese, weil ihr Joi mit Doris, da, eigentlich ist, das was ich nicht tun, der Blatt. Und so, Kato, die hat der Blatt, Blatt, nur, Kuchen, Chabad זה נגמר די ארשתה, בוזום גזוק דברי חיזוק רוחני רדיו. ותניה הוא גילנת, גילנתי, רדיו את מגילנת תניה. איינטרד הביסטים איזה רדיו, נעת מכל התאיר כולו, ואיסטר, ואיסטר שבי בייך עם אמריקו, ודוין, נעת ישראל, זו יידיש רדיו סיינט, כן, מכם ואהגוי זה פעם מתחורת מדן. הגעת פון הגרוע חושב מלידן דוין נעת ישראל, שהגעת פעם אברהם חן בגולברג, דקרסטה מפיץ תאיר, אינטי דבר, אם נעת ישראל, זה רדיו. על השיעורים, שיעורים, alle Schuhen und was ist. Ich habe vorhin jemand in der Radio gegessen, hat Riefe gesagt. Riefe gesagt. Bei mir ist, wenn ein ganzer Meimer, wie er sehen, rett man die übrige Dusche von Tanje in ein Treffen, in ein Treffen, in ein Treffen sagt, das ist ein Radio. Und ich bin sehr streng an gegen den.
זה במבום לא יודע, עוד הרעות נעבריף ומרם, תראה, כמה זה יש את האיש אמס. הרבה שראיתם הזה, מי אפשר לא אילום ולא יבאסו, או מי אפשר לא אילום ולא יבוסק. זה שראיתם לרבה הזה. אז מכן יש און כנועים, זה מוזן כנועים, מוזן שחיין, und ihr schon in dem Wasser da sich mir sehr aber die sich einbringen zum mit der Welt einbringen Möglichkeit tut weh der Art zu sein du aber wie viel tut weh zu sein an der Musike schickt sich mit dem Wasser also ich schreibe dem der Rebbe der Busige kriegt sich mit dem Basson. Und sie gewinnen Elo-Zeit, auch wenn sie sich wie jetzt da, aber sie haben Elo. Und er muss machen einen Ticken auf dem, er muss schreiben, was er sagt im Blatt. Und er macht einen Ticken, und was ist der Ticken? Also bei sich in Schul, er macht einen Schild an ihr. Es ist ein Wunder und zur Ehrung. Er hat gemacht das Schild Daniel in Schulbasir. Das ist wenig, woran das Schild heißt das Kalchsidi, man sieht, das heißt das. Auf Jüdisch ruft man es die Marmische Schule. Also, das ist die Schule von die Kanoim gewesen, so warum haben dort gedacht. Ich weiß, was ich später gewesen, der Rabbi Novi, sie verrannen, der Rebbe, also sein Sprachpunkt, und Rebbe, ich lache Judakodisch. Biala? Ich lache Stubze, als ich Biala dachte. Aber ich noch von dir. Ich bin im Besen von jeder Achrenis da gewesen. Ich bin Jumann. Ich bin Jumann, oh. Ich bin Jumann dort, ich bin später da, der Rabbiste, ich bin für jene Schule. Also ich bin nach Kanoi. In die Schule ist gewesen, die gewesen hat gemacht das Schildanje. Der Bamrum gemacht das Schildanje. Und dann darf ich noch reinkommen mit dem Picken Pfarrische Schonne. Nachher Ticken auf dem Jahr, auf dem Jahr muss man gemacht, mit dem Schild in dem Jahr. Man will es nicht kennen, was ich mache in einem anderen Jahr. Und der Bamrum hat es gemacht. Und ich habe geschrieben, bei Romer Schkoin, also so Maske im Land zu sein dort, und das mag ich hier. Er sagt, das Schirr. Und Rabbi Amram hat gesagt, dass er will es machen, aber der Magid Schirr soll sein, einer, sie geht nicht zu Kriris. Der Rabbi hat er geschrieben, haben sie gehen zu Kriris. Er hat er gefragt dem Rabbi oder Rabbi hat gesagt, dass er kein Ufer zu gehen zu Kriris, der kommt dem an, als deiner Schirr da an. ההיסטוריה דימייסית. אגד עשר בריף ורבי לבמרום, אגד עשר בריף ורבי. לא, הנה עושה כלי גקלים דיברי ונדרוק, פשוט הנה קויפצים. זה יקדם בבמרום הנשטוב, ובמרום נגדיזנה, אז ברור כי אנחנו בוידים, דורות מסדור דיברי. Der Bamrum sagt da eben, ich weiß, wer da riecht, wenn er eben gesagt, schwul schnell ist, sondern nicht lange nicht da geworden. Der Bamrum hat ihm gesagt, als der Einzige von den Gdöllen, was er versteht, der Matze bin als Israel, der Lubavitsche Rebbe, die Brit nicht hat gehabt. Wir halten nicht so beschieden, aber er weiß der Matze. Der andere Gdöllen weiß ihn gar nicht, was er tut. Wissen gar nicht, was das ist. Aber Kaponim, das hat er gesagt, dass der Beide von Chside ist, ist Abassum. Und der Beide von Moiche sein, mit Dor, das ist der Abusike. Das kann sein, aber wie sagt er, wegen Eber, also Advor Masuri, das ist am meisten von Abusike. Dort ist, da ist er macht Reine.
schenken wollen am Torim, das ist eine Basung. Sie haben uns auch dem zu, das ist dann, das ist noch um Asiur, la Bibel ist schön. נח אמר, אפילו לפני יבורי, יבורי דווי שם אשר בזור, אז בשביל זה עבידה בתויר, בתפילה, גבונה, על יושי סטייב עליהם, אלו הסיר דייתם מהם כרגע, וגם על מי שאית אלסיק ועלו הסמידה של המחשב בזור, ותביס נדרים ועלו הסמידס, דוס ושתית מספור משם דם בלשמתו. בשמתו גזוק הספלטיין, הדובו, הנשקידות הזך, זה לא מעלה זנדוס. בגבי אז יש בנו שמלה, פחקים, תאיבה, מה קום לי תאיבה? תאיבה קום של נשורש, של המיילו, תאיבה בסדו למיילו, רוק מי יש מיילו שלי, ומיילה זה עושה מקשר, תאיבה דו למטו, תאיבה למיילו, מיילה בוט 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 נסעלה, בוט Es verkehrt die Teile, dort ist alle in der Dusche. Es sagt, alle hier ist heute. Lass ich bei los, Amigos. Und dann schaue ich so, kann ich das. Wir nehmen uns, wo wir ihm, alle Zadikin, schäme, neufeln, dann schaue ich so, dass sie noch ein, die mich nachher. Aber mich neufeln ist noch, mich neufeln, mich neu. Ich bin so rasch, ich bin bei Kollas Molli. Ich bin so eigener, איך עליהו למיילו, ועצמם בקושה למטו. גם מיילי זה לא זכת, זה לא נשען כשויטה, זה מססיק זה, אני... מה לזה? אבל פיקאים, על ייפו, ייבי בקירבו, יויס מזה, עוציב ניבזה, ושעשו עבוידו, שצרפים בשמחו רבו. תאו זה בשמחה. זה לא משתדל, זה ייפו, ייבי, בסדר, זה מססיק זה, אז איך עניינים פה? אלא עד הרב חזיך יויסר ויוסיף רואים את מחור פרויקוי כרון הזה התפיל חלבה בשמחה יסעירו עד הרב בשמחה יסעירו והיא סומו יליבו כי נפיל עשה מחשוב לזור עם הקליפה שבחור לסמור הויסר ברחומו הויסי מלחומה בבינני, נפש של הקיש שלו. בריד הדרך המלחומה מבחין הנבוקים יחד, כשאבות מסגבר, עזי השני מסעמץ, מסגבר גם כמלחומה המלצי כויכוי. לכן, כשנפש של הקיש, מסעמצס ומסגברס להסקלת, להספלת, עזי גם הקיבה מסגברס כנגדו לבלבלו להפילו, ומחשוב אזור שלו. לא יקטור סוילום שטוב לא הכייך נכפיס המחשוב אזור בכלל שאיך לא עושים כלום. שירי ספל תורוי ונוח ונמח. אז תהיום. יש כמה יום. בתור שטוות. לא יקטור סוילום שטוב לא הכייך נכפיס המחשוב אזור בכלל שאין פלוסם כלום. כאילו יספל קרוי בנוח ונאוי הנפל למחשב הזורס. תקר את המייסן. אבל ספלת מה המחשב הזורס, ואילה, כאילו שצריך להשתר, שתר קצת לקליפ בכנגד. הם עושה כדברי, אמו יישו נפש האחר לבדו, היא המספלל לזוי המחשב, וסמר ארץ המחשב הזורס. מילי, כן דוח יזיין, אז איבר על הפרח, עכשיו בזור הזה, סימן אדם בשביל זה דאפס הזה. אבל בן, אסלאמית, אין שתי מפושס. אני לחום, הוא איזו עם זו, במוי חשיר אדם. כל אחס חפי צור וצורים העולים שלו. שלי זה המויח ממולם מנה לבד. וכל אירור איתו, רבי השמיים, מנפש הלכיס. וכל מילד ארמם, מנפש הבאמיס.
רק כשהאלוקוס מלבשת בו. כמו שלא יודע מה מספר בקו עונן, או אם מדינה גדולה כמלולים ראשו, הוא משיח ומדבר עמוי, כדי לבר בלוי, שזה יש עשוסי בוודאי, שינוי לאושר לוי מטוי והרע, ולעס עצמי כחרש לאישמה, וקיים מה שנאמר, וקיים, השפוסי ובאותם כסיר כתביבות. ואין תישו לגם אטו, כך על יושב מרומו ושמתיים נאומי נגדם אשר יזו. המצב עם המילול, נעבור גם כן, כי יש עצמי כלא יודע, אבל לא שמי הרום שנוכל לו, יסיר המידה איתו, וסיפורים את בפרח כבונו עושה לו. דבר זוקת, אז אדם שאתה מכן עצבס, פקרת, לא זה הסימן, אז אדם זה גבות מדפר, כדי צורור איזך מסגר בו. אמי לדעת נשען בעצבס, אה? נאוי זה נקנו די, אה? אך הפושר הוא זה נקנו נאוי זה נפק. ואם היא כשלא להסיר לו מדייתם משוטר, מדייתם מאוד בחוספו. זה מוצ'ן, משור בזור, זה מוצ'ן, בוס הפרוביר, צגיית נשת. עשה יש כנף של הוויה, והסחנה מהסבוע במחשבת. הראות נמיד מדוון, אני קיימת אוכל שתו ישראל, ובמחשוב בסדו המוסיק, מדוונן, מדוונן עם מחשוב, זה ישתיד. וכך אמור לו, ורח אמור, אמור רובין, וכך אמור לו, בוא נמה, נמשוך עם אמור יפוי, תוכו ירח עם השם הענף שלי, הנמשך הסמיתו יסבוע, כסוזי והאב מתאבן, להציל ממנו, ממש, להציל לו ממים הזדוינים, ממנו יעשי כחילי קבע אימא משנו. זהו, למנו יעשי, כשמחיים זו מסדו צווי פירושים. אין פירוש ששכי לפני דבקות, כפי תכנונים. למנו יעשי, לבית המיבא שתנסה למנחו. עצבי את הפירוש על זה התוכן. אז אם ברבה, תדרים שאתה בתמחים למנוי, ואתם האויסטים מפלדים מהם מה זה דוי. הקופונים כנעצו הזדף מנשתום. איפה יודע אנחנו נקרום סינכה, סינכה יסיר. רותי תשאיר המדב זן בסינכה. תבזור על היציאס המדב זן בסינכה. נעצו חסידו אז האויסטים כבר תשפיעים. אויסטים? אפילו לכם אוגן ארטה, אה? אויסטים. דב זה בשמחה, אפילו לכם אוגן עוד... אה? ייסו אך סמאיה, חשבתאי. זה שרק המחת סמחה, ביהם עשה עצמס. ייסו אך סמאיה, חשבתאי. ייסו אך סמאיה. לא. שתאי ושוב. לא. שתאי ושוב. שוב. שוב. הפלצ'ה, הפלצ'ה. שוב. השוב, מי הזה יביאו איסר? הוא איסר אף שמח. אה, שי. זה לא שטייק. הוא איסר אף שמח. שוב. הוא איסר אף שמח, שוב. קריק. קריק, שוב, שי אמבו ובאלו. אמבו, שי אמבו. אפילו הדמחת סבור. אפילו הפלשי סי. זה לא שכן המקיים זה. ממש, לא. אני איתי אוהב את זה.